של המוזיקה הישראלית. עכשיו לפינתו של חוקר המוזיקה דודי פטימר, שמאוד מסקרן אותנו. הוא מזכיר לנו את קליפה גרשון, שכונה החוזליטו הישראלי. שלום דודי. שלום ענת, מה שלומך? טוב, מה שלומך? מצוין. אז נשמע באמת חוזליטו, מי זה? כן, אוקיי, קליפה גרשון, הוא די אלמוני, אלמוני מאוד אפשר להגיד. והוא היה למעשה ההבטחה של הזמר הים תיכוני. מה ששמעת פה זה, הוא היה ילד בן 13, תשמעי איזה קול. בית הספר המוזיקה היו חוטפים אותו. אני אספר עליו קצת. הוא נולד במרוקו בשנת 49, בגיל 4 עלה עם משפחתו לישראל וגדל בירושלים. ועכשיו זה יבוא כמו סיפור סינדרלה. שבת אחת שמע אותו באמצע פיוט בבית כנסת מוזיקאי בשם מקסי מלכה, שהתלהב מהקול שלו ואמר להורים שלו, וואלה אני רוצה להוציא לו אלבום. בשנת 62 הוא הוציא את האלבום הזה, ועל העטיפה רשום חוזליטו הישראלי, חוזליטו היה אז להיט ענק. ומה ששמענו, אם תיסע לחיפה, זה תרגום עברי של ז'סובה מריו, של דריו מורנו. והשיר הזה הוא שמע ברדיו נונסטופ באותה תקופה, אבל בגלל שהמשפחה הייתה קשת יום והרבה נפשות, אז ההורים לא יכלו לדחוף את הבן שלהם קדימה. כי בזמנו, את יודעת, זה היה קשה, זה לא היה יוטיוב וכל זה. אבל בכל זאת הוא הוסיף להופיע, ראיין אפילו את דני קיי, שהיה בביקור בארץ בשנות ה-60. והטרגדיה מגיעה שבשנת 82, כשהיה בן 33, הוא התמוטט ונפטר ממחלת הסרטן, בהפתעה. והבן שלו קרוי על שמו, קליפה גרשון, והוא לא הכיר את אבא שלו. אבל המזכרת זה השירים האלה, וכששמע את הקול שלו, זה כאילו הוא מצמרר, לשמע כזה זמה וכזה פספוס של מוזיקה. קליפה היה שמו הפרטי? כן, ככה הוא נולד. מרוקאי, את יודעת, לא עברית את זה. אז עד איזה גיל הוא שר? הוא שר עד מותו, עד גיל 33. טוב, שנשמע אותו שוב? כן, כן, נזרום. תודה, דודי פטימר. תודה לך, ענת. אל תשכח לבקר
חוזליטו הישראלי. טוב, אנחנו צריכים...